שלום לכם וערב טוב, מה קורה פה? 7 בנובמבר ואין גשם, אין גשם גם באופק, נובמבר יבש במיוחד, האם זה חריג? זה חריג, אבל היו דברים מעולם, גם ב-2019 היה לנו נובמבר כזה חריג, גם ב-2010, גם ב-2009, ולפני כן חוזרים הרבה מאוד אחורה, 1964, 1962, רואים באיזשהו מקום התעצמות של נובמבר יבש יותר, בשנים האחרונות. בואו נעבור למה שקורה הלילה הזה. הטמפרטורות גבוהות יחסית, גם בלילות, הלילות בערים לא כאלה קרים. 17-18 מעלות, לאורך מישור החוף 21-19 מעלות. בצפון הנגב 18, אילת 23 מעלות. מחר טמפרטורות מאוד דומות למה שהיה לנו היום. זה אומר שממשיך להיות חם מהרגיל. בערים 22-24 מעלות, לאורך מישור החוף 28-29 מעלות. 2-3 מעלות מעל הממוצע. בצפון הנגב 30, אילת 33 מעלות. והתשקיף שלנו מבחינת משקעים לחלוטין לא אופטימי. אמנם אנחנו חוזרים לטמפרטורות רגילות ממוצעות לעונה לקראת סוף השבוע, אבל גשם אנחנו ממש לא רואים באופק. עד כאן, וערב טוב.